טוב, אני מכינה לארוחת בוקר סלט ביצים יפני, ואמרתי, אני חייבת לעשות את המוצר שקניתי מעלי אקספרס, הוא יגיד לי מתי הביצים מוכנות. בגלל ההיריון אני חייבת לאכול ביצים שהן לגמרי קשות, אז זה בודק לי את זה, וזה דווקא מוצר ממש מגניב. ועכשיו הוא אמר לי שהביצים מוכנות. אני מעבירה אותם למים קרים וחותכת סלט. דודה, חשק מטורף לסלט ביצים יפני, מה שראיתי את זה אצל דור, הטוב שלי, אז אמרתי, יאללה, בואו נכין את זה היום בבוקר. זה סלט שצריך להפריד את הביצים, לקחת את הביצה, את החלמון, ולמאוך אותו ביחד עם המיונז, ואת החלבון להוסיף חתוך, מטבלת במלח ופלפל, ואימאלה, יצא נדיר של החיים. שיהיה בוקר טוב, חבר'ה. בוקר טוב לי ולדניאל. ולכן. ובצד הכנתי גם כזה סלט של מלפפונים, עגבניות מגי, ובצל ירוק, וזהו.